האם היית פעם בלי שמיכה ופיג'אמה? רובי, פיג'אמה ולמיטה. מה אלבש? שוב את הבגדים האלו? קר לי. הלוואי, הלוואי והייתה לי פיג'אמה נקייה וחמה. קרלי, אני חולמת על שמיכת פוך, שמיכה חמה ומפנקת. למעלה מאלף ילדים מחכים לפיג'מות ושמיכות חמות. החורף הזה, עמותת קאייל תהרוג, תגיע לכל ילד שקר. עצור לרגע, לחץ על הלינק לתרומה. תודה, עכשיו כבר חם לי.